את החולצות לבד. בבקשה, תתרחקו יותר משם. תפסיקו להיות רעים, תפרגנו. תבואו לפה רק שלא תצאו לי מהטווח שאני צריך לזוז. יש לרונה סולו. אם יש משהו שאני לא רואה בצדדים, תגידי לי, כי אני מתמקד כאן. 2, 4, 6 רגעים. את מיטל, קרואה מצחוק. ורונה. ורונה. איפה רונה? הנה רונה. הנה רונה. כן, לא כאן מקבול. This tape collection gets bigger every מה minute. נצלם את הלבנות? I find it very hard to set the music to a mood, and there's nothing worse than to make the wrong choice. You have to sort right through and find nothing suitable. And then I find just the right thing. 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 מה זה צריך להיות? עוברת לי באמצע הצילום. אני מרותקת, זה נורא יפה. אני מנסה, אני רואה רק במצלמה. הנה, קבול נכנס, קבול נכנס. כן, אוקיי, תודה לעדכון. טוב, לא להצחיק אותי, אני זז. זה נורא יפה. Bullet on top. הכל מצולם. Be still now. I am with you. I am deep within you. שם אני צריך לקרוא את הטלס. זאת המצלמה של האי, אז אני אצלם גם אותה. You will not suffer. Breathe deeply. Breathe in the healing love of the universe. And breathe out the sickness which has taken you. אין לי זום, איזה באסה. יאללה. היה חזק לשים להם איזה 5 שניות קובלסקי. במבט בוחן. אני רואה את קובלסקי מקודם, אני אומר, אני הולך לצלם את הבנות וזה, אתה יודע איפה הם? אז הוא אומר לי, כן, הם בבית הלל. אמרתי לו, הם שלך, לא? אז הוא אומר לי, כן. אז אמרתי לו, אז למה שאתה לא תצלם אותם? אומר לי, אני לא מצלם אף אחד. הוא יגיד לי שזה הטרדה מינית. אוי ואבוי, אני לא יודע לאן לרוץ. כן. יפה מאוד. טוב, סיבוב מיטל. כאב לי. שוגעות אל. אפשר לחשוב כמה נקודות זכות קובלסקי נותן. חצובה. בטוח
שומעים את כל מה שאני אומר במצלמה. כן. שם לב. איך היא תעזרי לה לקום. זהו? הלהקה עוזבת. 3, 2, 1. מה שאתה